טוב, אז שוב שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו היום בשיח על אופטימיות. מאוד חשוב לי להדגיש, אנחנו לא מדברים על אופטימיות בזווית הרומנטית של תחשוב טוב יהיה טוב או של יהיה בסדר. יש כמובן ערך לתפיסה הזאת, חלקנו תומכים בה ונשענים עליה ומאמינים בה וחלקנו לא. אנחנו מדברים על אופטימיות מזווית קצת אחרת. באופן עקרוני, ההגדרה של אופטימיות בספרות המקצועית היא האופן שבו אנחנו מסבירים לעצמנו אירועים, בעיקר אירועים קשים שקורים לנו בחיים. וכשמדברים על הדרך שבה אנחנו מפרשים לעצמנו, מסבירים לעצמנו את האירועים שקורים לנו, מתייחסים לשלושה ממדים. אז מימד אחד הוא עד כמה אני תופסת את החוויה הקשה כאישית או לא אישית, שהכוונה היא נגדי באופן אישי או סוג של אקראיות שהיא לא נגדי, עד כמה אני תופסת אותה כמשהו גורף שמשפיע על כל החיים שלי או משהו נקודתי ספציפי לתחום שבו האירוע נחווה, ועד כמה אני תופסת את האירוע הקשה כקבוע או זמני. בגדול, אופטימיות היא פרשנות לא אישית, ספציפית, נקודתית וזמנית. לא מעניין אותי המודל הזה, גם אין לי שום כוונה להציע ללמד אותו לתלמידים, זה יכול להיות מאוד משעמם ומתיש. אני מציינת את זה כדי להגיד שאנחנו מתמקדים היום בעיקר בהיבט של הזמניות של החוויה שאנחנו חווים, ולכן האופטימיות שאנחנו מתכוונים אליה היא תזכורת לעובדה שהמשבר הזה שכולנו עוברים אותו הוא זמני. גם אם הוא יהיה ארוך, הוא עדיין זמני. והנקודה הזאת היא נקודה קריטית, ולכן מה שאנחנו מדברים עליו היום, זה התנועה של התודעה למקום של היום שאחרי, למקום שמזכיר לנו שמה שקורה היום הוא נקודתי להיום, ובסוף הדבר הזה יסתיים ואנחנו נחזור לשגרה יציבה, hopefully, בתקווה שהיא תהיה טובה יותר וכולנו נצמח ונגדל בעקבות המשבר הזה. אז כשמדברים על שיח אופטימי עם תלמידים, אני בשום אופן שוב אומרת, לא מתכוונת לנעום על אופטימיות או לדבר את השפה הזאת של המודל, אלא לעשות פעילויות שמניעות את המוח למקום שיש בו אוריינטציה עתידית חיובית או בעלת ניחוח חיובי. אז הנה אנחנו מתחילים להדגים את השיח, והדבר הראשון שנרצה לעשות זה להכיר בעובדה שיש פער בין הרצוי למצוי. כולנו ערים לעובדה שהפער הזה קיים, אבל כשאני מדברת על להנחיח אותו, אני מדברת על להנחיח אותו ממקום מחוייך שמתבונן ברצוי מתוך התכווננות או הכרה בעובדה שהרצוי הזה בר התכנות בעתיד, לפחות, אם לא כרגע. אז הנה דוגמה לשאלה שאפשר להציף, ופה הדוגמה היא בהתכתבות וואטסאפ מאוד מאוד פשוטה. אז הנה שיתוף שלי כמורה, בוקר טוב לכולם, מוזמנים לשתף איך מרגישים הבוקר, וגם איך הכי הייתם רוצים להרגיש, שזאת התנועה לכיוון הרצוי. והנה אני משתפת את שלי, ואני מדגימה איזה סוג של שיתוף אני מזמינה. אז אני מרגישה אימוג'י שמתאר איזשהו רגש נחסי, ואני רוצה להרגיש כמו קשת בענן. ואני מבינה למה הכוונה, ואני מניחה שכולם מבינים שאני רוצה להרגיש איזשהו סוג של טוב, שאני מבינה אותו וזה מה שחשוב. והנה תלמידים משתפים, הם מעלים את האימוג'ים שמתארים את מה שהם מרגישים ומה שהם רוצים להרגיש, והנה יש פה עוד דוגמאות לכל מיני שיתופים. לא מפרשים, לא מסבירים, אנחנו רק מעלים את הייצוג של מה אני חווה עכשיו ואיפה הייתי רוצה להיות. קודם כל אני רוצה להזיז את הראש למקום של איפה אני רוצה להיות. ואז אני רוצה להתחיל לעשות את התנועה שמתכווננת למקום שאני רוצה להיות בו, ואני רוצה להתחיל להניע להתנהגות, כי בסוף מחשבות ורגשות הם חשובים, הם סוג של תמרורים שהם כוח מניע לפעולה.
בסוף בעולם אנחנו פועלים ועושים, ולכן אני רוצה לזוז למקום של התנהגות, זה פחות לשהות במרחב של המחשבות והרגשות, שהוא מרחב מאוד רומינטיבי, אנחנו יכולים להתבחבש בתוך עצמנו בלי סוף. אז הנה שאלה שאני מציפה, מה אני יכול לעשות היום כדי לנוע לכיוון הקצה הרצוי של הציר? אז אני מזכירה שאני כמורה שיתפתי שזה הקצה הרצוי של הציר שלי, ואני משתפת ברעיונות שעולים לי לאיך אני יכולה טיפה לזוז לכיוון של התחושות האלה, של מה זה בשבילי להיות קשת בענן, והנה עולים לי שני רעיונות שאני יכולה ליישם אותם בתקופה הזאת, ויש בזה כבר משהו מרומם של תחושת שליטה, של פרואקטיביות, של תנועה למקום שאליו אני רוצה להגיע. ואז אני יכולה לנוע לשלב הבא, ופה אני רוצה להתחיל לעגן את המסר של הזמניות. אני לא רוצה לעשות את זה בלהגיד לילדים שזה זמני, כי רציונלית כאילו כולנו מבינים שזה זמני, אני רוצה לעורר את התחושה הזאת שאופטימיות מביאה איתה של כן, כן, אני יודע שזה ייגמר ואני מצפה למה שיקרה ברגע שזה ייגמר, אז הנה שאלה שיכולה לעשות את הדבר הזה. כששגרת החירום תסתיים, מה הדבר הראשון שאני אעשה? עכשיו זאת שאלה מגניבה, שכשיושבים וחושבים עליה רגע, מבינים שהתשובה לא קופצת במיידי, ועולים כל מיני רעיונות, וכדי להכריע מה יהיה הדבר הראשון שאני אעשה, אני צריכה רגע לשהות עם עצמי, ולקבל החלטה מה הדברים החשובים לי באמת בחיים. ופה גם מומלץ בהחלט לכולנו, לא רק לתלמידים, לשהות במקום הזה ולשאול את עצמנו, כשנחזור לשגרה, מה הדברים שאני ארצה לעשות? ואז גם לכתוב לעצמנו את הרשימת אופטימיות הזאת, את הרשימת תזכורת הזאת לזמניות של המצב, מה הדברים שאני אעשה כששגרת החירום הזאת תסתיים. אז כל אחד עם שלו, והרשימה הזאת אמורה להיות רשימה מתגלגלת, שאנחנו ממשיכים ומתאינים אותה וממלאים אותה כל יום מחדש, והיא משאירה את התודעה במקום של האוריינטציה העתידית, החיובית, עם ההבנה וההכרה, שהטוב הזה עוד יגיע, הוא צפוי, אולי ייקח קצת זמן, אבל הוא יגיע, שזאת המהות של אופטימיות. תזכורת חשובה לעניין של שיתוף, אמרנו בפגישות קודמות ונזכיר שוב, לא תמיד תלמידים מרגישים נוח לשתף, כשאני כמורה משתפת, אני מעבירה מסר שהשיתוף, המרחב הזה הוא מוגן, ואני מזמינה ומגדילה את הסיכוי שתלמידים ירגישו נוח לשתף, אם יש תחושה שקשה לתלמידים לשים את שלהם, אפשר להציף את השאלות ולהזמין תלמידים, אם זה בשיחת וידאו, אז thumbs up, ואם זה בהתכתבות, לשלוח לייק שאומר, חשבתי על השאלה הזאת ויש לי תשובה, אני לא משתף אתכם בתוכן של התשובה, כי זה פרטי שלי, אבל אני כן חלק מהשיח, ואני כן מוכן לשתף אתכם שאני בעניינים. אז שוב אני מקווה שעורר השראה, מעודדת אתכם את השאלות האלה לשאול גם את עצמכם, ולא רק את התלמידים, ומקווה שתגיעו לתובנות מעניינות לגבי הרצוי שמצפה לנו אחרי שגרת החירום הזו. אז המשך ימים בריאים לכולם, ושקט נפשי כמובן.